בוע, אבל לפני כן אנחנו עכשיו לגילויים החדשים בנוגע לחברת הממד החמישי בראשות בני גנץ וקשרי התיווך בין החברה לבין הקטרים. בואו תראו את הכתבה של הכנו ומיד נרחיב עליה עם אריאל סגל. הנה. בשבוע שעבר התפטר הגנרל בדימוס ג'ון אלן מתפקידו כנשיא מכון ברוקינגס למחקר מדיניות חברתית בוושינגטון. זה קרה לאחר שהתברר כי יותר מחצי שנה הוא היה תחת חקירת הבולשת הפדרלית, מחשד כי הסתיר את פעילותו כסוכן של קטר בשנת 2017 מבלי לדווח על כך. כזכור, ממשל טראמפ פעל כנגד קטר, בת בריתה של איראן, והמממנת העיקרית של חמאס. ג'ון אלן מוכר היטב בישראל משום שהוא שימש כיועץ הביטחוני של מזכיר המדינה ג'ון קרי בממשל אובמה בשנים 2013-2014. הוא גם ניסח תוכנית ביטחונית במסגרתה ישראל תסכים לוותר על הריבונות בבקעת הירדן ובהמשך גם על נוכחות צבאית שלה באזור. ממשלת נתניהו כמובן דחתה את התוכנית על הסף, אבל הגנרל אלן אסף כאן לא מעט מכרים וקשרים בעולמות הביטחון. קרוליין גליק פרסמה בסוף השבוע שבשנת 2016 חתמה חברת הממד החמישי, אשר בראשה עמד היושב ראש בני גנץ, על חוזה העסקה עם אלן בסך $10,000 לחודש ו1.5% מערך כל חוזה שיתווך עבור החברה. כזכור, ראשי החברה טענו שפיתחו תוכנת ריגול המבוססת על בינה מלאכותית שמסוגלת לנבא פשיעה עתידית. Game Changer קרא למערכת המפכ"ל רוני אלשיך. המערכת לא הבשילה לכלום, וכעת הרשות לתחרות מנהלת חקירה די רדומה בעניינה. על פי הממצאים של ה-FBI, ראשי הממד החמישי רצו שג'ון אלן יתווך בינם לבין קטר כדי למכור את הטכנולוגיה שלהם. גליק מפרסמת כי בנובמבר 2016 שלח אלן מייל לאנשי הממד החמישי ובו הבהיר כי הקטרים ביקשו ממני להמליץ על המוצר לראש המודיעין הקטרי ולשר ההגנה. אלן סבר כי ההמלצה שלו ככל הנראה תשלים את קבלת ההחלטות שלהם ותביא לאישור קטרי לרכוש את המוצר של הממד החמישי. שלב א' של הפרויקט הוא ערך ב-72 מיליון דולר. אם אתם שואלים את עצמכם בצדק, מי נתן לממד החמישי אישור למכור מערכת מודיעין מתקדמת למדינת אויב כמו קטר, בת בריתה של איראן ומממנת החמאס, אז דעו לכם שאין אישור כזה. כן, ואיתנו אראל סגל, תודה רבה שבאת אלינו. בשמחה, כבוד גדול להיות פה אצלכם. כן. העננה הזאת שמרחפת מעל בני גנץ והממד החמישי מלווה אותנו כבר תקופה ארוכה, אראל, והסיפור זה הפרסום שהתחיל בישראל היום ביום שישי האחרון של קרוליין גליק. קח אותנו אל תוכו. קרוליין גליק בעצם מספרת מה קורה בארצות הברית. ה-FBI חוקרת גנרל אלן. גנרל אלן הוא דמות מאוד מאוד משמעותית. הוא הנשיא מכון ברוקינגס. שבוע שעבר הוא גם התפטר בגלל החקירה הזאת. החשדות הם קשים שהוא שימש כסוכן זר של קטר בארצות הברית. בארצות הברית אתה מכיר. ובגלל זה הוא התפטר. בוא נלך פרה פרה. כן, בגלל זה הוא התפטר. סוכן זר של קטר בארצות הברית. בארצות הברית, אם אתה סוכן של מדינה אחרת, כלומר סוכן במובן הזה אתה מייצג את האינטרסים, אתה חייב להודיע על זה. גנרל אלן לא הודיע על זה. יתרה מזאת, זה קורה בתקופה שהממשל האמריקאי של טראמפ מצמצם את הקשרים מול קטר, רואה במדינה בעייתית מאוד. אנחנו יודעים, אנחנו, מה שנאמר בכתבה זה נכון, קטר היא המממנת הגדולה של החמאס. קח אותנו להקשר הישראלי. עכשיו, ההקשר הישראלי הוא כזה. אז אחרי שאנחנו יודעים שעל פי החשד של ה-FBI, גנרל אלן הוא על הפיירול של הממד החמישי, והוא שולח... אני אסביר על הפיירול. מקבל שכר קבוע מהממד החמישי, לפי הפרסום. חברה ישראלית ברשות בני גנץ, שסגן ראש המוסד רם בן ברק משמש נשיאה, והיועצים שלה הם דודי כהן, מפכ"ל המשטרה לשעבר, בן ציסאו ממלא מקום מפכ"ל המשטרה, ועוד גוורדיה ותיקה ממערכת הביטחונית הישראלית. אז מה אנחנו יודעים? אנחנו יודעים מארצות הברית, אנחנו יודעים שגנרל אלן, שאגב הוא מוכר לכולנו לממסד הביטחוני כי הוא הבחור שניסה לקדם את הרעיון להוציא צה"ל מבקעת הירדן, אנחנו יודעים שהוא היה על הפיירול, הוא קיבל משכורת מהממד החמישי לפי החקירה האמריקאית. יתרה מזאת, אנחנו יודעים מייל שלו מול הממד החמישי שבו הוא מספר על העסקה מול קטר. ולמה זה מעניין אותנו? כי במדינת ישראל כל ייצוא של עסקה ביטחונית, בין אם זה טכנולוגיית לואו-טק להרוג אנשים, בין אם זה סייבר, בין אם את
התקפתי או הגנתי, אתה צריך אישור של האגף לפיקוח ביטחוני במשרד הביטחון. אפי, בלי אפי זה עבירה על החוק למכור או לסחור או לנהל מגעים. ולהתעסק בכלל במגעים בביטחון. עכשיו, בזמן אמת, כבר לפני כמה שנים, בשנת 2000, בשנת 2019, ארגון לוי ואני שלחנו שאילתה לאפי, ובה שאלנו על העניין הזה, האם עוד בכלל לא ידענו על קטר, אלא בכלל האם יש מצב שבו חברת הממד החמישים מנהלת מחירות של המוצר שלה למדינות אחרות, כי אני מזכיר לך, ברדוגו וטל, מה אמר על הממד החמישי המפכ"ל לשעבר רוני אלשיך, הוא אמר, זה פריצה, הוא אמר, זה... Game changer, הטכנולוגיה הזאת. כן. יפה. ולכן גם נתנו להם את הדאטה של מדינת ישראל. אנחנו לא יודעים איפה היא. עד היום לא יודעים. לא יודעים איפה היא. ובואו נדבר על הבעלים שלה, ויקטור וקסנברג. אנחנו נגיע, אבל אני רוצה קודם כל עם... אני מדבר איתך שלב. ב-2019 כבר הוצאנו שאילתה, הם ענו ב-2020. שאלנו אותם, איך קוראים לזה? שאלנו אותם, האם החברה ביקשה לייצא את התוכנה שלה? האם היא קיבלה אישור? הם ענו לנו בזמנו, בשנת 2015, פנתה החברה לאפי על מנת לבחון האם מוצר שפותח על ידי החברה נדרש לפיקוח בהתאם לחוק הפיקוח על הייצוא הביטחוני והצווים מכוחו. אני מדבר על 2015. לאחר בחינת המוצר, נמצא כי המוצר כפי שיוגש לבחינה, אינו נדרש לפיקוח. אז בוא רגע נראה את התגובות, אבל הרי שנספיק להראות את התגובות. יש לנו גם תגובה של בני גנץ. רגע, שנייה, חכי. רגע, קודם כל אנחנו בשלב השאלה. שלב השאלה, אני קודם מסביר. האמונים ב-2020, אפיונים שב-2015 הם בדקו את המוצר, או לא היה מוצר עדיין, ולכן הם לא נדרשו לדווח, אבל ב-2016 אפי פונה לחברה על מנת להדגיש בפניה את מחויבותה לפנות לאפי במידה וחל שינוי במוצר. זה ממש כשהם מגיעים לעסקה עם המשטרה, והם אומרים שהם לא ביקשו אישור. אני פונה שבוע שעבר ברדוגו שוב, ליתר ביטחון, לשאול, אולי אני טעיתי, אולי ביקשו, ואני מקריא לכם, תראו את תגובת משרד הביטחון. אנחנו חייבים לסיים, נראה את התגובה שלהם. הם אומרים, חברת הממד החמישי אינה, ולא הייתה רשומה כיצואן ביטחוני באגף הביטוח שהייצוא הביטחוני, וכך גם לעובדיה או מנהליה, החברה לא רשמה מוצרים באפי. מה זה אומר? אם הם ניהלו את המגע הזה, ללא אישור... בוא נגיד, העננה מעל ראשו של בני גנץ ממשיכה לרחף, ומי שרוצה לראות הסברים... אוקיי. בוא נראה את התגובה של בני גנץ, יש לנו גם תגובה של איירל, נכון? כן, התגובה של בני גנץ היא תגובת גנץ, אין תגובה על עצם הדיווח. בכל אופן, ממליץ לכם לפנות לג'ון אלן לתגובה בעניין. פנית לג'ון אלן? בני גנץ מפנה אותנו לג'ון אלן. שר הביטחון של מדינת ישראל, אני שואל אותו, ניסיתם למכור מערכת סייבר התקפית לקטר, אז הוא עונה לי, לך דבר עם גנרל ג'ון אלן. העננה תמשיך ותרחף מעל ראשו של בני גנץ, ומי שרוצה לראות היבטים פוליטיים ממינויו של ניסנקורן עד ליום הזה, יכול לראות את זה בחברת הממד החמישי ובשתיקתו של בני גנץ. בני גנץ מאוד מסוכן לישראל, בעיניי. אראל סגל, תודה רבה על הדברים. אנחנו כמובן נמשיך לעקוב אחרי הסיפור המטריד הזה. אנחנו נצא עכשיו להפסקת פרסומות אחרונה.